שלום לנאוה קצין, שמסקרת כבר עשרות שנים בריאות ורפואה בעיתון החרדי יתד נאמן, שתעזור לנו להבין איך נראית תקשורת המדע בתקשורת החרדית בארץ. שלום נאוה. שלום וברכה. נאוה, עד כמה נושאים מדעיים מסוכרים בעיתונות החרדית? האם זה שונה לדעתך מסיקור בתקשורת החילונית? יש שוני, אבל אני משערת שיפתיע אתכם, או את הציבור בכלל, לגלות שהציבור החרדי והתקשורת החרדית מאוד מתעניינים במדע, הם רואים בזה חשיבות רבה, בפרט ברפואה, כי אצלנו מבחינתנו רפואה זה עניין של חיים, וכל הנושא של הבריאות חשוב מאוד, אבל גם נושאי מדע מסוכרים בעיתונות החרדית הרבה יותר משחושבים. יש לנו מגזין לילדים לדוגמה, שכל שבוע הם מכניסים כתבת העשרה אחרת, על כל נושא בעולם, טבע, מדע, חלל אפילו, וכמובן בעיתון היומי, במגזין, יש הרבה כתבות שמעשירות את הידע מתחום המדע. הציבור גם מאוד אוהב את זה, הציבור שותה בצמא את הדברים האלו, צריך לזכור שאין לו הרבה מקורות אחרים, אדם ממוצע, ישראלי ממוצע, יש לו המון מקורות לקבל מהם את המידע, לחרדי אין הרבה מקורות נקיים, הוא לא ישתמש במקורות לא נקיים, אז העיתון מבחינתו, בעצם בשביל זה מייסדי העיתון, גדולי התורה, מלכתחילה יסדו את העיתון בין היתר, כדי לקבל את המידע הזה בצורה נקייה ומבוקרת, ונכונה מבחינתנו. אנשים אוהבים את זה. אחרי כל כתבה אני מקבלת שאלות, אני מקבלת בקשות, למשל אנשים רוצים לקבל את התמונה שהתפרסמה בעיתון, איך הם יכולים להגיע למקור, כמובן בנושא רפואה, אנשים שואלים באופן מעשי, אבל גם לא דווקא מבחינה מעשית, יש הרבה עניין בציבור בנושאים מדעיים. אם זה חלל, אם זה חיידקים, מה שתרצי. יש נושאים מדעיים שהם סלע מחלוקת בין המדע ובין פרשנות מילולית של התנ"ך, כמו גיל העולם או בריאה לעומת התפתחות של יצורים חיים. איך את מסקרת נושאים כאלה? שאלה טובה. קודם כל, סלעי המחלוקת הרבה יותר קטנים ממה שזה נדמה. ואני אתן לך דוגמה, אבולוציה. אבולוציה זה מושג שלא בא בקהל אצלי. אסור להזכיר אותו, הוא פסול, ובצדק. אבל כשאני סיקרתי במשך שנים ולקחתי כתבות, קראתי כתבות מ-National Geographic או מטבע הדברים, ומה שנקרא, תרגמתי אותם ללשון המדוברת אצלנו, גיליתי שהדברים הם די נכונים ויפים ומתבקשים. להפך, אפשר לקרוא להם פלאי הבריאה. אני חושבת שמספיק מדענים חשובים וגדולים אמרו שהם ראו את יד השם, יד האלוקים במה שקורה בגוף, במה שקורה בטבע, דברים שאת לא יכולה להסביר אותם, שמישהו שפך בוץ או זרק חול ומזה נברא העולם. כל הנושא של המפץ הגדול, זה לא בהכרח כפירה, זה לא בהכרח כופרני, יש לזה הסברים, יש שיטות, יש הרבה הסברים ויש גם חוקרים חרדים, או לפחות דתיים שעוסקים בזה. סלעי המחלוקת הרבה יותר קטנים ממה שאתם חושבים. אני באותן כתבות שכתבתי עליהן, לדוגמה, איך צמחי המדבר מפתחים להם, אימצו להם שיטות כדי להגיע למים, להגיע למזון באמצע המדבר. זה אבולוציה, אבל לא בהכרח אבולוציה של כפירה, כפי שדרווין התכוון אליה. הם מפתחים שנה אחרי שנה, או דור אחרי דור, את התכונות המתאימות, שעוזרות להם לשרוד. זה פלאי הבריאה, זה לא כפירה ולא אבולוציה במובן ההוא. זה נכון להמון דברים, לא רק כשאנחנו מדברים על גיל העולם, נכון, זאת כפירה מוחלטת, אם זה אי אפשר, אני לא יכולה להתגמש, אני פשוט לא אכניס את זה. או אם אני כן אכניס את זה, אני אכניס את זה בצורה לעגנית. כי בינינו, הדעה האישית שלי, כמי שיודעת, שהרבה מבינה, אני חושבת שמדברים שטויות.
איך אתה יכול להגיד לי ש3 מיליארד ו800,000 פסיק כך וכך לקח לא יודעת, לבריאת העולם? זה יוהרה לדעתי. המדע בעניינים האלה הוא יוהרה, הוא לא מוכח, מדענים מרשים לעצמם לפרסם כל מיני מחקרים, כל מיני שיטות, כל מיני מספרים, שתסלחי לי, אבל הם לא מבוססים. מעניין. כך אני מאמינה. אז בעצם את כל ההחלטות האלה את מקבלת ברמה האישית, או שיש, הבנתי שיש איזושהי ועדה רוחנית שעוזרת לקבל את ההחלטות האלה, מה נכנס ומה לא, איך זה עובד? ודאי, יש לנו ועדה רוחנית, עוד לפני שזה מגיע לוועדה רוחנית יש כללים, מה מותר ומה אסור, כמו למשל גיל העולם ודאי דבר שלא ייכנס, המילה אבולוציה לא תיכנס, יש דברים שאנחנו יודעים מראש, אבל מעבר לזה, כשאני כותבת ודאי שאני מפעילה צנזורה עצמית, אני מפעילה שיקול דעת, נקרא לזה ככה, כי הדעות שלי לא שונות מהדעות של מי שמתווה את הדרך בעיתון ומי שבודק. אני רק עלולה לפספס פה ושם, אז לכן הם בודקים, הם גם יודעים הרבה יותר ממני כמובן, בדברים האלה, אז הם בודקים אותי, הם בודקים כל מילה שנכנסת לעיתון, לפעמים יש פספוסים, לפעמים גם הם מפספסים, קורה, אבל בעיקרון הוועדה הרוחנית מתווה את הכללים, אנחנו מצייתים, אנחנו גם, היה לנו עורך שאהב להגיד שאנחנו כן, אנחנו פרבדה, בלי להתבייש, ותסלחי לי, גם ידיעות אחרונות והארץ ומעריב וגלובס, כולם יש להם את הכללים שמונעים מהם או גורמים להם לפרסם כתבות בגלל אינטרסים כאלה ואחרים. אז אני גאה לומר שהאינטרסים שלנו הם אינטרסים אידיאולוגיים. מעניין. נאוה קצין, תודה רבה לך על שיחה מרתקת. שמחה.